המשחק של יעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל, עומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מכל הלבנון ועד מדבר מצרים, מן הים הגדול עד לבוא הרבה ביבשה באוויר ובים, ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם הקדוש ברוך הוא, שמיים ויצילם מכל צערה ומצוקה ומכל נקמה חלה וישלח ברכה ברכה בכל מעשה ידיהם, יד ברצוננו תחתיהם ויד בחקר השבועה ובעצרת ניצחון ואקו ים בהם הכתוב, כי אדוני עליכם עורך מנחם נלחם מנחם, כי אויביכם להושיע אתכם ונאמר אמן. המשחק של יעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל, עומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מכל הלבנון ועד מדבר מצרים, מן הים הגדול עד לבוא הרבה ביבשה באוויר ובים, ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם הקדוש ברוך הוא, שמיים ויצילם מכל צערה ומצוקה ומכל נקמה חלה וישלח ברכה ברכה בכל מעשה ידיהם, יד ברצוננו תחתיהם ויד בחקר השבועה ובעצרת ניצחון ואקו ים בהם הכתוב, כי אדוני עליכם עורך מנחם נלחם מנחם, כי אויביכם להושיע אתכם ונאמר אמן.